תודה רבה. אני גם אציין שבסוף הדוברים שידברו, יהיה לנו קצת זמן לדיון, אם יהיו שאלות, אם יהיה מישהו שרוצה להוסיף משהו. הדובר הבא שלנו הוא השגריר ארי גרנות, שהיה סמנכ"ל אפריקה וגם שימש כשגריר ישראל באתיופיה, בפינלנד. בבקשה. Esther, Shalom, ambassadors, kollegot, ידידים יקרים. אני מבקש קודם כל להודות למכון טרומן על המפגש הזה, שמבחינתי הוא לא נעמה לזכרו, אלא לכבודו של אריה עודד. מגיע לאריה שאנחנו נכבד אותו על פועלו באמת רב השנים. אני הגעתי לדרום אפריקה בקיץ 1990 ולא הכרתי את אפריקה. אפריקה מבחינתי היה חידוש, אמרו לי דרום אפריקה זאת לא אפריקה, והגעתי לשם. 1990 דרום אפריקה הפכה להיות יותר ויותר אפריקה. ולמזלי הרב, ממש זמן קצר אחרי שהגעתי לפרטוריה, בא לבקר בפרטוריה שגרירנו בסוואזילנד, הסוואזילנד היום אסוואטיני, השגריר אריה עודד. השגריר אריה עודד אז היה בסוואזילנד, והוא בא. ומאז 1990, אריה עודד הפך להיות עבורי המורה והמנטור במשך כל השנים שבהם עסקתי באפריקה וגם במקומות אחרים. כי את השיעור הראשון על אפריקה הוא העניק לי אז. עד כדי כך השיעור היה מאלף, שזמן קצר לאחר מכן, אחרי שהוא כבר חזר לסוואזילנד, אני טרחתי לצאת למבבנה, לבקר את אריה ולהמשיך את פרק ב' של השיעור. וישבתי אצלו במרפסת ביתו על הגבעה שצופה על נוף מדהים, וישבנו שעות רבות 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 לדבר על אפריקה. מה שהעסיק אותנו אז, ואני חושב שהוא שיעור מאלף למשך כל השנים, מה קרה באפריקה מבחינתה של ישראל, המשבר הגדול שחל בעקבות המלחמה ותהליך ההתפכחות שחל הרבה שנים לאחר מכן. מה קרה באפריקה כיבשת, לא כמדינות אינדיבידואליות, אלא כיבשת שהביא לכך שאפריקה מנתקת יחסים עם המדינה הידידותית ביותר לה מכל מדינות העולם, אחרי תקופת הקולוניאליזם. ומה קרה שהמדינה שסייעה, ואנחנו בוודאי נשמע גם על פעילות משאב, שסייעה משנות ה-60 לאפריקה יותר לדעתי מאשר לכל יבשת אחרת, מה קרה שפתאום הפכה אפריקה לעוינת? והשאלה הזאת מאוד מאוד הטרידה אותנו, ואנחנו ישבנו על זה שעות רבות, גם בהמשך הדרך, ואספר לכם על כך גם מאוחר יותר. אחד הדברים שלמדתי מאריה היה דבר מאוד מאלף. התהליך של יציאת אפריקה מקולוניאליזם לעצמאות הוא תהליך של בני ישראל. בני ישראל יצאו ממצרים, לקח להם 40 שנה. ונשאלה השאלה, מדוע בני ישראל היו צריכים לבלות 40 שנה במדבר, אז נכון שלא היה אז ווייז, אבל הדרך לא הייתה כל כך ארוכה גם להולכי רגל בכדי לבלות 40 שנה. ומורינו חז"ל מלמדים אותנו שתהליך השחרור מעבדות לחירות
אינו מקנה עדיין עצמאות. משה הוציא אותנו מעבדות לחירות. עצמאות העניק לנו רק יהושע. כך גם היה ביבשת אפריקה, ברובה. השחרור מהקולוניאליזם, שזה מעבדות לחירות, החל כבר בשנות ה-60. אבל עדיין הפחד והתלות בגורם חיצוני הייתה רבה מאוד. חלק מהמדינות הקולוניאליות המשיכו לפעול באפריקה המשוחררת, ומדינות ערב ניצלו את החולשה הזאת של רבות ממדינות אפריקה בכדי להבטיח הבטחות אין קץ. השחרור של אפריקה מעבדות נמשך כ-20 שנה, ורק בשנות ה-80 ראינו איך מדינות אפריקה בוחרות להיות תלויות בעצמן ולא בגורמים חיצוניים. שנים לאחר מכן, בימיי כראש אגף אפריקה, סיפרתי לאריה עודד באחד המפגשים הרבים מאוד שהיו לנו, הן במסגרת אותו מועדון מיוחד ששלמה אביטל סיפר עליו, והן במסגרת שיחות פרטיות שהיו לי איתו אין ספור. סיפרתי לו על פגישה שהייתה לי בלומה עם נשיא טוגו. טוגו אז עמדה לקראת כניסתה למועצת הביטחון, ולנו היה עניין רב מאוד להבטיח שעמדת טוגו במועצת הביטחון של האומות המאוחדות תהיה חיובית לנו. הנטייה הייתה אז, כהמשך ישיר אפילו של תקופת הקולוניאליזם עבור מדינות אפריקה, לא לקחת אחריות לגבי החלטות בינלאומיות. לשם כך, אז היה האיחוד האפריקאי. נתנו לאיחוד האפריקאי, שהיה בשליטת הערבים והרשות הפלסטינית מאוחר יותר, אפילו בשליטת קדאפי בלוב, את הסמכות לקבל החלטות. ואני זוכר שבאתי אז לנשיא טוגו בלומה, ואמרתי לו, אתם מדינה עצמאית, למה אתם צריכים לקבל החלטות באדיס אבבה לגבי עמדתה של טוגו במועצת הביטחון? הסתכל עליי הנשיא הצעיר ואמר לי, אתה לא מכיר את אפריקה בכלל. אני נשיא טוגו, מה שמעניין אותי זה טוגו, לא אדיס אבבה. אדיס אבבה שידאגו לאדיס אבבה. אני הנשיא של טוגו, וישראל חשובה לטוגו, ואנחנו נצביע לפי האינטרס שלנו ולא לפי האינטרס של אף אחד אחר. אחד האנשים הראשונים שסיפרתי לו על כך היה אריה עודד. ואריה עודד הזכיר שיחות נפש שהיו לנו שנים קודם לכן, ואמר, זה התהליך היפה שהתרחש באפריקה, תהליך ההתפכחות של אפריקה מתקופת השלטון הזר, ההשפעות הזרות, להחלטות שנוגעות אך ורק לקשר הישיר של מדינות אפריקה עם מדינות העולם. אני חזרתי לאפריקה ב-1995, לאחר שעות בוושינגטון כשגריר באתיופיה, ואחד האנשים הראשונים ששוחחתי איתו לקראת היציאה היה כמובן אריה עודד. חזרתי אחר כך לאפריקה ב-2011 כראש אגף, וראיתי באריה כהמשך ישיר של 1990, 11 שנים לאחר מכן, כמורה דרך. וכל פעם שהייתה לי איזושהי שאלה או איזושהי בעיה, ידעתי שאריה בדרכו שלו ודרכו צוינה כאן, בצניעות אין קץ, בסבלנות עילאית, היה מוכן להקשיב, לשמוע, להציע, להבין,
ואפילו סתם לנתח יחד איתי את כל התהליך של המאמץ הישראלי, האכזבה והחזרה ליחסים. ואז יום אחד בא אריה עודד ואמר לי, תשמע, הוצאת לאור מגנס הולכת להוציא ספר שלי, ספר מאוד מאוד חשוב, שעוסק בכל מערכת היחסים בין אפריקה לישראל. ובאמת כשהספר יצא לאור, זכיתי לקבל את מה שמבחינתי היה התנ"ך, עדיין התנ"ך של יחסי אפריקה-ישראל. ולקחתי אותו הביתה, קיבלתי אותו עם הקדשה מאוד יפה מאריה, לקחתי אותו הביתה וקראתי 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 וקראתי, וטלפנתי לאריה ואמרתי, עכשיו תקשיב, תתקשר בבקשה להוצאה לאור ותודיע להם שאגף אפריקה חייב לרכוש את התנ"ך הזה לכל שגרירה ביבשת ולכל עובדי האגף. הוא אומר לי, לא, מדובר בהרבה ספרים. אמרתי, מה אכפת לך? אני משלם. ואכן רכשנו עבור כל השגרירים שלנו אז באפריקה ועבור כל עובדי אגף אפריקה את התנ"ך הזה של אריה. אריה כמובן מאוד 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 שמח, ואז אמרתי לו, רגע, יש עכשיו משימה עבורך, אתה הולך לחתום על כל אחד מהספרים. ואריה בצניעותו אמר, הם לא צריכים את החתימה שלי. אמרתי לו, לא יעזור לך שום דבר. וישב אריה עודד אצלי במשרד וחתם על כל אחד מהספרים האלה, שעד היום, משמשים מבחינתי מורי הדרך לכל מי שמעוניין לדעת על יחסי ישראל-אפריקה. אז אני מודה לכם על ההזדמנות הזאת לדבר בשבחו של אדם יקר. תודה לכם.